בשנת 1968, ב-24 בדצמבר, יצאה החללית המאוישת הראשונה, אפולו 8, מכדור הארץ, מאוישת בשלושה אנשי צוות, וטסה לחלל, לירח. זאת הייתה החללית הראשונה שעוזבת את כדור הארץ, מאוישת בבני אדם, טסה לירח וחוזרת בחזרה. החללית הזאת, אפולו 8, אומנם לא נחתה לירח, היא רק הקיפה את הירח וחזרה בחזרה. החללית הראשונה שנחתה לירח הייתה אפולו 11, בערך כחצי שנה לאחר מכן. בכל אופן, אפולו 8 יצא מכדור הארץ ושטה לה לכיוון, טסה לה לכיוון הירח. כשהם הגיעו לירח, הם הקיפו את הירח 10 פעמים הקיפו את הירח. שבעצם כשמקיפים את הירח, יש את הצד של הירח שהוא פונה לכדור הארץ ולשמש והוא מואר, ויש את הצד האחורי של הירח, שזה ה-Dark Side of the Moon, שהוא חשוך. הוא לא פונה לכדור הארץ ולא פונה לשמש, אז הוא נשאר חשוך לגמרי. ובהקפות שהם הקיפו את הירח, בהקפה הרביעית, הם בעצם התחילו להקיף את הירח, נמצאו בצד השני של הירח, הצד החשוך, והתחילו לטפס למעלה, להקיף את הירח עם החללית, וכשהם הגיעו לקצה של הירח, שהם הגיעו כבר ללמעלה, נתגלה לפניהם מחזה מפים. הם ראו את כדור הארץ לפניהם, זה היה בדיוק שעת הזריחה על כדור הארץ מהנקודה שהם היו שם, וצילמו את התמונה המפורסמת, את התמונה הזו. התמונה של כדור הארץ בשעת הזריחה, מואר, כחול, ירוק, עם הילה מסביב. בעצם מכל החלל האינסופי השחור, הדבר היחיד שנגלה לעיניהם, הנווה מדבר, הדבר היחיד שחי וצומח בתוך כל החלל השחור הזה, זה היה כדור הארץ שנגלה אליהם. בעצם צריך להבין למה בעצם כל החלל הוא שחור. הרי השמש היא נמצאת בחלל והיא מאירה על כל החלל. למה היא לא מאירה גם את כל החלל? למה היא מאירה את כדור הארץ? אז באיזה הוא פשוט. כדי שהאור יאיר, אור זה קרניים של אור, והם זזים כל הזמן קדימה. ואם אין חומר שיעצור אותם, אז בעצם לא רואים את קרני האור, הם ממשיכים פשוט הלאה. ברגע שיש חומר, אז יש 3 תהליכים, או שהאור נבלע בתוך החומר ומקרין את האור, או שהחומר מחזיר את האור, או שחלק מהאור גם עובר דרכו וממשיך הלאה. בחלל זה כמו וקום.
אין שם חומר. אז כל האור שיוצא מהשמש, בעצם הקרניים ממשיכות הלאה והלאה והלאה, לא נעצרות בשום מקום, לכן לא רואים את האור. מה שאין כן בכדור הארץ, שיש את האטמוספירה מסביב, והאטמוספירה הזאת עשויה מחומר, יש בתוכו כל מיני חלקיקי אוויר, חלקיקי גזים, כל מיני חומרים שנמצאים בתוך האטמוספירה, ולכן כשקרני השמש פוגעים בעצם באטמוספירה של כדור הארץ, אז החומר הוא מקבל את האור, עוצר את האור, מחזיר את האור, ולכן האור נראה על כדור הארץ. אותו דבר גם על הירח. הצד שמופנה כלפי השמש מואר. למה? כי הירח הוא גם חומר. ולכן הצד הזה שכלפי השמש הוא מואר. טוב, בכל אופן זה למה כל החלל שחור וכדור הארץ מואר. בכל אופן, בסיבוב הרביעי נחזה לפניהם התמונה המרהיבה הזאתי, נווה מדבר, ירוק, כחול, מואר, בעילה מסביב של כדור הארץ. בעצם מכל השממה האינסופית של השחור מסביב, הדבר היחיד שחי וצומח זה היה כדור הארץ, והם מאוד התפעלו מהתמונה הזאת, שלחו את הצילום הזה לכדור הארץ, תמונה מפורסמת מאוד. לאחר מכן הם המשיכו בסיבובים סביב הירח, ובהקפה התשיעית הם כמתוכנן עשו שידור לכדור הארץ. בשידור לכדור הארץ הם היו צריכים לפנות לכדור הארץ ולשדר להם, להעביר מסר לעולם כולו. הבחירה ניתנה למפקד החללית לבחור את המסר, והוא התייעץ, ובסופו של דבר הוא בחר להקריא בתור מסר שמאחד את כולם וגם מראה בעצם את הבורא עולם שנמצא בכל העולם הזה. הוא בחר לקרוא את 10 פסוקים הראשונים של ספר בראשית. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ועשה את התוהו ובוהו, וחושב פני תהום, ורוח אלוקים על פני המים, והאיור. כל הפסוקים האלה הם קראו שם. הראשון קרא את 5 פסוקים הראשונים, השני עוד 3 פסוקים, והאחרון קרא את 2 הפסוקים האחרונים וסיים בברכה לכדור הארץ. אני מסיים בלילה טוב, מזל טוב, חג מולד שמח, שהשם יברך את כולכם על כדור הארץ הטוב. זמן השידור שהחללית, אמרנו זה היה ב-24 בדצמבר 1968 למניינם, זה היה ערב חג המולד, ולכן הוא ברך אותם בחג המולד. לפי המניין היהודי התאריך היה ג' בטבת. ג' בטבת זה יום שמיני של חנוכה. זאת חנוכה. היום בעצם הכי חשוב בחנוכה, היום השמיני. ושידרו את השידור הזה בכל העולם, והוא התפרסם בכולו, שהם מעבירים מסר לכל העולם כולו, מסר של אחדות, מסר של ניגוד בין החלל האינסופי לבין כדור הארץ. כן, בעצם אם נחשוב שנייה ונרגיש את אותם 3 אסטרונאוטים שם שנמצאים בתוך חללית, שתים להם בחלל האינסופי כמה ימים עד שהם מגיעים לירח, מסביב רק הכל שחור, לא רואים שום דבר מסביב, הכל שחור, אין שום דבר חי בחלל האינסופי הזה. ואז פתאום הם רואים את יד האלוקים, את כדור הארץ, שהוא הדבר היחיד שצומח, וזה בעצם מראה את הניגוד בין כל העולם, החלל שמסביב, שהוא בעצם וקום שחור, לבין המקום היחיד שהשם ברא בעולם הזה, שזה כדור הארץ, שבו נמצאים בני אדם, חיים, חיות, כל מה שמסביב, ימים, ערים, כל מה שנמצא בכדור הארץ, המקום היחיד שיש עליו חיים. ולכן הם, מרוב ההתפעמות של הדבר הזה היה מאוד מתאים כאילו לתחושות שהם גם הם הרגישו, וכך הם שידרו את השידור הזה של 10 פסוקי בראשית. מה זה קשור לטרנס הקטע הזה, הסמפל הזה? אז בעצם בעבר היו 3 בהרכב הזה שעשה את הטרק, היום הם צמד. בעבר הם היו 3 שיצרו את הטרק הזה. אחד יוצרים של הטרק הזה היה בעצם
מהלך של חזרה בתשובה, התחזקות, ובחרו את הסמפל הזה גם בגלל שהסמפל הזה הוא בעצם מאוד מתאים, כמו שרואים, לטרק. יש בו מילים מאוד חזקות, כן? 10 הפסוקים הראשונים של ספר בראשית, אין דבר יותר חזק מזה בעולם. דבר שני, זה בטרנס, זה מסמל את היציאה לחלל האינסופי, לשוט בחלל, לצאת, להיפרד מהגוף וככה לשוט בחלל הקוסמי, וגם אותו יוצר שהתחזק ובסופו של דבר חזר בתשובה ותלמיד חכם כיום, אז באותו זמן הוא ראה, כן, התחבר מאוד לדבר הזה, וככה כנראה שזה גם השפיע על הבחירה של הטקסט הזה לטרק הזה, שעד היום מאוד מצליח, מאוד אהוב. השידור הזה התרחש ביום השמיני של חנוכה. ובעצם בשידור הזה אנחנו רואים גם את ההבדל בין החושך לאור. חנוכה זה האור שמגרש את החושך. מי שרוצה לשמוע שיעור על חנוכה, איך חנוכה קשור לפסוקי בראשית ברא אלוקים, ומה הקשר בין חנוכה לפסוקים הראשונים שבראשית, מוזמן ללחוץ על הקישור ולשמוע את השיעור. כל טוב, תודה. God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep.